שומעת? איך יכול להיות אני שובר את הראש, בניתי לנו בית, חלומות ושקרים את ניפצת, אמרת שאת שלי עד שניפול מהרגליים, כל מה שטהור את לכלך, כל מה ששפוי את שיגעת, כל מה שהיינו שכחת במחק, כבר לא מרים מהרצפה את הורדים שאת השארת מאחורייך, דיברנו בשפה שלך, על השפה שלך, על השפה שלי, איך נתתי הכל בשבילך, חיפשתי שלט יציאה, כי בינינו את לא מציעה, מה ממה את ממציאה, מונמו את שברת לי את הלב, אני נתתי לך פרח, אבל את ממי מלכת הקרח, האגו שלך עוד פעם מתנפח, רציתי להוריד לך את הירח,